אהלן, צהריים טובים. אני עמית צורן, וממש כיף לי לארח היום חבר יקר, דוקטור אלי יהלום, אשר יש לי גם קשר אישי איתו, מלבד היותו חבר. הוא פנה אליי אחר כתבה על שמניזם לפני כמה שנים בעיתון הארץ, אותה פנייה שהכירה לי גם, אותה כתבה שגם אחריה פנה אליי פרופסור עודד מימון, שראיין אותי לפני שבועיים. אז החיבור המקסים הזה ממשיך קדימה. אנחנו כולנו מגיעים מרקע אקדמי כחוקרים, וכל אחד לקח את זה לכיוון אחר. אלי מתעסק בחיבור בין נשימה, לב, מוח ותודעה, ואני אעביר לו את השרביט שיציג את העשייה המבורכת שלו ואת היוזמות שלו ואת הלב הענק שלו, וגם אולי יספר לנו עוד על החיבור המשולש ביני ובינו ובין עודד. קודם כל שלום, אכן זה כיף לסגור מעגלים. עמית הוא חבר ותיק שלי, גם אנחנו מבלים במקומות שונים, גם אצלי בבית. ופרופסור עודד מימון, ידידי עודד, אה, הוא מאוניברסיטת תל אביב, ולפני 11 שנה אה, פניתי אליו שיעזור לי לעשות את הכנס הראשון לחקר התודעה באוניברסיטת תל אביב. זה היה הכנס הראשון בישראל באוניברסיטה לחקר התודעה. עד אז בכלל לא היו קורסים לתודעה באוניברסיטה. אה, ואני זוכר שפרופסור דוקטור מאוניברסיטת בן גוריון, שהיה ברשימה של המרצים, צלצל אליי ערב קודם ואמר שאיימו עליו שאם הוא יבוא לכנס תודעה לארצות, הוא היה צריך להרצות על הקשר בין תודעה בין העצים, איך העצים מדברים ומזהירים אחד את השני במטע שיש התקפה של מזיקים. אז אמרו לו שלא יופיעו בכנס כזה, והוא ביטל ברגע האחרון. זה רק מראה לכם מה קרה פה בעולם ב-11 שנה. אה, אני ברמה האישית, זה שליחות בשבילי להפגיש את המדע לתודעה ולהנגיש את זה לציבור. ושרשרת הזאת של מדע ותודעה שיעל המקסימה עושה ב-5:55, אני קודם כל תמיד מודה לה. שאפו יעל על מה שאת עושה, זה באמת שירות ענק לציבור. אז זה החיבור, אני סוגר את החיבור. עכשיו, מה קורה פה? אני מדען ברקע שלי, אבל מדען שהיה לפני 50 שנה באשרם של אושו, ואושו גילה לי שבלב, בלב שלנו, על הלב יש מוח. חלק מהלב הוא מוח, והוא המוח הראשון שלנו. ואני אז הייתי איתו, והוא לימד אותי איך לנשום ואיך לנהל את הפחד שלי ואת היגון שלי ואת הפוסט טראומה שלי האישית, ולחיות עם זה ולהפוך את הכעס ואת החור הזה שבלב לדלק סילוני לעשות דברים. לא לפחד, ומה שבא לך בלילה בתקשור, אתה הולך וביום הולך ועושה את זה ומייצר כאן בעולם הפיזי שלנו. ואני מחבר את העולם הרוחני הזה לעולם הפיזי בכוונה, כדי להסביר לאנשים בבית שלא יפחדו מזה, שיקבלו את זה, ושאם מגיע להם מסר, שיקבלו אותו ברצינות ויעשו אותו, וקודם כל יעשו אותו באהבה ובקולקטיב. יעשו איתו עם עוד אנשים. אני לאחרונה, לאור מה שקרה פה בשביעי לאוקטובר, הנשמתי אלפי חיילים לוחמים, ואחרי התקופה של השנה שאלו אותי הרופאים, נו, אז איך אתה משכפל את עצמך? ואז הקלטתי את ההנחיה הזאת בצורה מאוד מאוד מסודרת, בתוך חדר אקוסטי של 3 על 3, שאתה יושב בכורסה מאוד נוח,
ובטלוויזיה אני מופיע ומנחה במשך 22 דקות, מלמד איך נושמים, מלמד איך מחברים את המוח הקורטיקלי למוח שבלב, איך מסחרנים את המוחות. ולמעשה הנשימה, שאני קורא לה לחיילים נשימה טקטית, ההודים קוראים לה נשימה שווה, זה נשימה שמסחרנת את המוחות ב-0.1 הרץ. כל הדברים האלה נמדדו במכללה בהארטמאת' אינסטיטוט בארצות הברית, בקליפורניה, משנת 90 ומעלה. הם קודם כל גילו באמת מה שאני אמרתי להם, לממציא שם של המכללה הזאת.